כל אחד מביא משהו לים. רון מביא את הגיטרה, יובל מביא את השתייה, דן מביא את האוטו, ואני מביא אבטיח חתוך ושאר פירות העונה. אבל עד היום, החברים שלי לא מבינים למה אני מביא גם מלפפונים חמוצים. שבת בבוקר, הכל כבר מוכן. הקשבנו לחדשות ברדיו כדי לשמוע מה גובה הגלים או מזג האוויר. סבא שלי כבר מחכה למטה. אני רואה את האופל אסקונה מהחלון. כולי מתרגש. אני זוכר שאני והאחים שלי היינו מתחרים מי הראשון באוטו. כל המשפחה נכנסה לאוטו. היום, כל המשפחה יחד שוקלת משהו כמו 3 טון, אבל בזמנו היה אפשרי לדחוס 8 אנשים לאופל. אני זוכר שכל ילד היה יושב על מבוגר אחד, לפעמים אפילו 2 ילדים על אבא אחד. בכל פעם שעברנו ליד המשטרה, אמרו לנו להתכופף. יש לי הרגשה שאמרו לנו את זה רק כי רצו שנהיה כבר בשקט. סבא שלי היה לוקח אותנו לחוף אשדוד. אבל היום אנחנו לא הולכים לחוף של המשפחות, משעמם שם וזה יותר רחוק. אנחנו נוסעים לפלמחים כדי לתפוס בחורות. בדרך לאשדוד היינו עוברים דרך יבנה. היינו עולים על הגשר הממלוכי, שבשבילי זו הייתה חוויה מאוד קרובה ללונה פארק. במציאות זה היה פס האטה גדול. הגשר כבר לא קיים יותר. בנו עליו כביש מהיר. כל שבת מחיר החנייה עולה בכמה אחוזים, אבל דן לא מוותר ותמיד מנסה להשיג לנו הנחה. יש הנחה לסטודנטים שחזרו ממילואים מעל גיל 70 בין תושבי ראשון? לא. לא עוזר. תמיד נשלם בכניסה. אני לא יודע מה הם עושים עם הכסף הזה, אבל מה שבטוח, הם לא משתמשים בו כדי לנקות את החוף. אתם לא תאמינו על איזה דברים אנחנו דורכים שם. אחרי שהוצאנו את כל הבית מהאוטו, היינו מסיירים על החוף אחר מיקום טוב לשבת. וברגע שהגיעה החלטה, התחלנו להקים את המחנה. כשהייתי ילד קטן הלכתי עם ההורים לים, שמש חול ואבטיח חבל לך על הזמן, משתוללים בתוך המים, צוחקים על העולם, וחשוב שלא לשכוח כיפים עם כולם. עד היום אני רגיל לשים קרם כל 10 דקות ולהיזהר ממדוזות. דרך אגב, מסתבר שלהשתין על הצריבה של המדוזה לא עוזר נגד הפגיעות של המדוזות הישראליות. ראיתי את זה בערוץ 8. אני מרגיש כל כך מנוצל. בדגל לבן היה מותר לנו לשחק על החוף, לבנות מגדלים ותעלות וכמעט לגעת במים. כל תחת העין המשגיחה של אמא שלי או מבוגר אחר. ולפעמים דוד שלי היה שומר עלינו. בדגל אדום, אבא שלי היה נכנס איתנו לים. היה נעמד עד לאן שהוא מגיע עם הרגליים ומתייצב כמו סלע. דודיק, לא כל כך רחוק. היינו מטפסים לו על הגב ותופסים איפה שרק אפשר. דודיק, איפה יאיר? ובדגל שחור לא היינו יוצאים מהבריכה המתנפחת. קינדר, קום מהר. אני בטוח שהרבה משפחות עשו כמונו. אבל אני גם בטוח שלאף אחד בצידנית לא היו סנדוויצ'ים כמו שסבא שלי הכין. לחם שחור עם סלט חצילים במיונז ו3 סוגי נקניק. ובצד מלפפון חמוץ ביתי, כזה שרק הוא ידע להכין. נראה לי מוזר לקנות אוכל בים. למה לקנות ביוקר אם אפשר להביא מהבית? כשהיינו חוזרים הביתה, עוד לפני שנכנסנו פנימה, אמא שלי כבר הייתה מורידה לנו את הזפת מהרגליים, לוקחת אחד לאמבטיה ומנערת מאיתנו את החול. את הבית היינו מביאים לים.
ואת הים היינו מביאים הביתה. בצבעים, רוחות בצלילים, 3 יעלים מקפצים אל ההר, 6 צוענים בחליל מכוונים אל הים. שיר איתי! מכוונים אל